עכשיו לחשיפת ערוץ 20, פייסבוק מציעה לכם תמונת פרופיל עם קישוט קטן, לא פחות ולא יותר מאשר התמונה של המחבל שרצח את הרב רזיאל, שבח השם ייקום דמו, ליד תמונת הפרופיל שלכם. בעקבות פניית ערוץ 20, המסגרת של אותה מחבל הוסרה מהרשת, הקיבלה מאתר ערוץ 20, מתי עם הפרטים? כן, נועם, משתמשים רבים שביקשו לשנות את תמונת הפרופיל שלהם בפייסבוק, נתקלו בהצעה מעניינת. פייסבוק למעשה הציע להם לקשט את התמונה במסגרת לזכרו של המחבל אחמד ג'רר, שכזכור רצח את הרב רזיאל שבח, השם ייקום דמו. כן, אנחנו רואים את הדוגמה של תמונת הפרופיל שלך על המסך, כלומר, אם אתה רוצה קצת להוסיף צבע לתמונת הפרופיל שלך, אתה מוסיף מסגרת, רק שפייסבוק מציעה לך מסגרת עם מחבל. כן, קודם אני אגיד לך שאשתי פחות התחברה לרעיון, אבל חשוב להדגיש, לא מדובר במסגרת שיצרה פייסבוק עצמה. כן. עורכת באתר שלנו, אביה ריש, גילתה שמי שיצר את המסגרת הוא עומר אבו מחמד, פלסטיני תושב שכם. מדובר בגולה שמנצל את פייסבוק באופן תדיר כדי להסית נגד ישראל. את חיסולו של אותו מחבל, אגב, הוא הגדיר כמות קדושים. כן, אין ספק בכך. טוב, זאת בעצם למעשה ההסתה הקלאסית, שבאמת עלולה להוביל להזדהות פיזית עם המחבל, ואתה יודע מה, אולי אפילו ליצור טרור נוסף. בדיוק. פייסבוק הפכה לכר פורה להסתה הפלסטינית לטרור. עם זאת, למשתמשים יש אפשרות לדווח ולהתלונן על התכנים שהם רואים בפיד, ופייסבוק גם אמורה לטפל במקרים האלה, מה שלא תמיד קורה. הפעם זה כן קרה. טוב, אז קודם כל תודה לך, עקיב עלם, תודה גם לאביה. בואו נסביר מה אומרים לנו פייסבוק בעניין הזה. המסגרת כאמור נוצרה על ידי משתמש באמצעות פלטפורמת המצלמה של הפייסבוק. המסגרת אינה מותרת על פי כללי הקהילה שלנו, ופעלנו להסירה במהירות האפשרית. הם גם הודו לנו שאנחנו הערנו את תשומת ליבם.